שלום לכם וברוכים הבאים לספרייה הלאומית שבגבעת רם בירושלים. כאן שמורים כמעט כל אוצרות התרבות שלנו, פלאי פלאות של יופי ושל עניין. תנו לי לספר לכם על נשים ופמיניזם. נתחיל דווקא מעברית. מלחמת השפות השתוללה בארץ בסוף העשור הראשון ותחילת העשור השני של המאה הקודמת. סביב פתיחת הטכניון פחות או יותר. אבל לא רק המדע והחינוך היו שדה קרב, כל תחום בחיים היה זירת קרב. למשל, אופנה. בעלת מדור האופנה הראשון בעברית המודרנית הייתה חמדה בן יהודה. אשתו השנייה של אליעזר בן יהודה, היא חתמה על המדור שלה בשם שושנה לבנה. למדור האופנה הזה היו 3 סיבות לקיומו. הראשונה הייתה לאסוף מנויות לעיתונים של אליעזר בן יהודה, לא רק מנויים זכרים, אלא גם מנויות נקבות. הסיבה השנייה הייתה, כפי שחמדה הגדירה זאת, להפליץ את הרבנים, לזעזע את הממסד הדתי, והם אכן התחלחלו מהרעיון שכותבים על אופנה בשפת קודש. והסיבה השלישית הייתה להנחיל את השפה העברית לנשים, לגרום להן להיות יכולות לדבר על ביגוד ועל לבוש בעברית, ולא בצרפתית או אנגלית או גרמנית או כל שפה אחרת. הכרזה שנמצאת לידי, שנקראת תלבושת אישה, לא חוברה על ידי חמדה בן יהודה, אבל יש בה 60 פריטי לבוש של נשים עם שמותיהם העבריים. שמות נפלאים ומצחיקים כמו חך, בית הנפש, מכבנת, כל מיני דברים שלא משתמשים בהם כיום, אבל רוצים לראות ניצחון קטן של עברית? רק שליש מבין 60 המונחים אינו נמצא בשימוש. 40 בהחלט תפסו. ועם ביגוד, שימו לב לכרזה הזאת, לבשי בגדי תפארתך. מאיפה זה לקוח? קודם כל, פעם היו עושים כרזות שלקוחות מן התנ"ך. אז זה לקוח מישעיהו נ"ב א', אורי אורי לבשי עוזך ציון, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל וטמא. אבל הכרזה הזו היא כרזת גיוס בנות לצבא הבריטי. בנות מארץ ישראל לצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה. 3,500 פחות או יותר התגייסו ושרתו כמכונאיות, אחיות, נהגות ארץ ישראליות, הן אלה שהובילו את החיילים לחזית לקרב אל עלמיין השני. וכאן בכרזה שלנו הלכו על התמה של הביגוד. בואי, תעתי מדים יפים, אפילו לשרוולים יש בטנה, ואם אתם רוצים לראות איך זה נראה במציאות ולא בכרזה, ראו את התמונה היפה הזאת, מכונאית מטוסים ארץ ישראלית גאה, לובשת בגדי תפארתה. מה שמוביל אותנו כמובן לדיון בפמיניזם, ואת הדיון הזה אני רוצה לעשות ברשותכם באוסף הספרים הנדירים של הספרייה הלאומית, כאן בגבעת רם, נעשה את זה בלחש. אני רוצה לחשוף בפניכם פריט נדיר שאין כדוגמתו, סידור שלם מכל השנה. הספר הזה נכתב באיטליה ב-1480 עבור אישה רמת מעלה, אבל בואו נחזור לרגע אלינו. נכון, אצלנו כיום יש דיון בחוגים פמיניסטיים מסוימים על ברכת השחר, האם ראוי שגברים יגידו ברוך שלא עשני אישה, בעוד נשים נאלצות לומר ברוך שעשני כרצונו? כבר אז התלבטו, 1480, תראו מה כתוב בסידור שלנו. ברוך שעשיתני אישה ולא איש. חבר'ה, לא המצאנו כלום. כל אלה ועוד אלפי אוצרות נמצאים בספרייה הלאומית בגבעת רם, בירושלים. אתם מאוד מאוד מוזמנים.